במפגש החזק, נקרא לזה, בין יוסף לבנימין, פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה שנים, אבל יוסף עדיין לא מתגלה, אז הוא אומר, הוא מברך את בנימין ואומר לו, אלוהים יוחנך בני, הוא קורא לו בני. זה אגב מסתדר עם זה שיוסף הוא כמו יעקב באיזשהו מקום. יוצאים ממנו שני שבטים, והוא גם יכול לקרוא לאחיו בנו. בכל אופן הוא מברך אותו, ובאמת נכנס תחת יעקב לפי מה שרש"י אומר. כי הוא... למה דווקא הברכה, ברכה יפה, אבל למה דווקא בניסוח הזה של חן? כי רש"י אומר ששאר הבנים, השבטים, בורחו בברכה הזו של חן, כשיעקב אמר הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. מכיוון שבזמן שהוא אמר את זה בנימין עדיין לא נולד, אז יוסף ברוח הקודש ידע שצריך להשלים עכשיו את הפרויקט הזה, שכל ה-12 שבטים יבורכו בברכה הזאת של חן, אז הוא ברך גם את אחיו. אבל מה שבלט לי במדרש הזה שרש"י מביא, זה איפה אומר את זה יעקב, האלוהים אשר חנה אלוהים את עבדיך? הוא אומר את זה כשהוא נפגש עם עשיו, והוא שואל אותו, מי אלה לך? והוא בעצם בכלל לא מתכוון לברך. הוא פשוט מציג עובדה. אלה הילדים אשר חנה אלוהים את עבדיך. אלא שיוסף מבין שגם זו ברכה, וזה מה שיפה בעיניי. זה שיעקב מסתכל על הדברים בצורה כזו, זה כבר בפני עצמו ברכה. זה שהוא מסתכל על הברכה הזאת שקיבל כחן מהקדוש ברוך הוא, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך, זה כבר בפני עצמו ברכה, ואסור שהברכה הזאת לא תחול על כל ה-12 בנים. אז עוד פעם אנחנו מגיעים לנקודה הכל כך נכונה של איך שאנחנו מסתכלים על המציאות, זה בעצמו ברכה. שיהיה בוקר טוב, בשורות טובות.